ממשיכים. סיפור חייו של רובן גונזלס גלייגו הוא לגמרי חומר לסרט. הוא נולד עם שיתוק מוחין. הוא עבר ילדות איומה, כולל למשל חטיפה מאימו. הוא הפך לכותב מזהיר, אחד כזה שזוכה בפרסים בינלאומיים, ומצא את עצמו מתגורר באשקלון. עכשיו עולה הצגה על חייו בתיאטרון מיקרו בירושלים, שמה מטומטם כמו המלט. הזדמנות להתוודע לסיפור יוצא דופן. כתבתה של מיקה אדלר. נישה, יש לך חלום? להתבגר. נו, אני רציני. למות מהר ובלי כאבים. מה? על מה חלמת כשהיית קטן? בועת סבון. תיאטרון, מיקרו קטן, אינטימי. העולם שלנו לא גדול, וזה פרינציפ שהעיניים של שחקנים וכל המימיקה וכל המחווה יהיה מול אנשים. 25 שנה שבו אנחנו עובדים ופועלים בתיאטרון ירושלים ואולם משלנו כאן. זה תיאטרון שעיקרון שלו היה לא להעלות דברים שמישהו העלה. היינו הראשונים בארץ להעלות את מאיר שלו, לעשות עיבוד שלו למחזה. ביימנו את אדגר קרץ, ומטומטם כמו המלט מבוססת על הספרים של רובן גלייגו, הם עיבוד הראשון שלהם לבמה בארץ. רובן גונזלס גלייגו, בן אדם שנולד משותק, שעובד אצלו הראש ואצבע אחת, ששרד את הגהנום עלי אדמות, שהוא בית היתומים הסובייטי, וגדל להיות אינטלקטואל, הוגה, סופר שמתרגמים אותו לעשרות שפות כבר בעולם, שהספר שלו היה בום בתרבות הרוסית. החיים שלו זה התמודדות מוחלטת, ואצלו אין כלום, חוץ מפה ומוח. ועם הפה והמוח הזה הוא הצליח להתחתן כמה פעמים, לעשות ילדים, לעבור ממדינה למדינה, לכתוב ספרים ולהיות האיש המרתק שהוא. Я бы не хотел быть героем, но получилось, как получилось. А силы, понимаете, силы бывают и могут прийти из двух источников, из ненависти и из любви. И тогда нужно было выбирать радость, добро, какие-то силы из радости, силы из любви, а не из ненависти. И я находил это в книгах. אני תמיד חיפשתי איזשהו טקסט שתופס בלב, תופס גם בפילוסופיה, ופתאום שלחו לי טקסט שלו, ספר לבן על שחור. אני קראתי והייתי, בכיתי, למרות שזה ספרים על נכים ועל נכה, זה לא ספרים על נכים, זה ספרים על התגברות בחיים. אז המטפלת תפסה באצבעותיה השמנות את ראשי והתחילה לדחוף אותו לתוך המכנסיים הצועים ולהגיד, תבקש סליחה, תבטיח לו לעשות במכנסיים יותר. בהצגה הזאת הדבר הכי חשוב זה הכנות. ואני משחק את רובן. אני הייתי צריך לעבור את התהליך שבו זה אני. אחד הדברים שבאמת לא רצינו לעשות זה להתחזות לנכים. לעשות כל מיני דברים, כי זה מגוחך וגם לא עובד. פתרון שאירנה מצאה שהוא בעיניי מבריק, אתם תראו שחקנים שלא זזים כמעט בכלל. והמגבלה הזאת היא נותנת איזה הדהוד עמוק לחוסר יכולת, כן? לעובדה שאתה רוצה כל כך משהו ואתה לא יכול לעשות עם זה שום דבר. אני חושב שמדובר בסופר גדול, גר בארץ, באשקלון, והעובדה ששמעו לא יוצא פה היא מעצבנת. Моих книг нет в Израиле. Если вы хотите купить мою книгу, вы должны у меня ее покупать, что как для писателя это оскорбительно, конечно. Это всего лишь задержка, я уверен. Книгой кто-нибудь заинтересуется и издаст, она будет в магазинах. אנחנו מאוד מאוד רוצים שאנשים יבואו לראות את הדבר הזה, כי זה סיפור שיעשה אתכם חזקים יותר, ואני חושב שחייבים לשמוע אותו.